פודקאסט ותודה שחזרתם ל-AWB Makeup. אני מקבלת המון בקשות לאיפור בהשראת כל מיני סלבס, ואחד הדברים הכי מבוקשים ששואלים אותי זה איפור דמי לובאטו. אני באמת יכולה להבין למה, כי דמי לובאטו מאוד אוהבת לעשות כזה איפור נורא מאושן, ותמיד היא עם איזשהו אודם נורא בולט. היא מאוד מאוד אוהבת איפור, אני קראתי קצת עליה וקצת על המוצרים שהיא אוהבת להשתמש בהם, והיא באמת אוהבת אודמים מאוד פיגמנטיים, והיא לא מפחדת מלהדביק קצת ריסים, והיא תמיד ככה מאוד מאוד מאופרת. אז הסתכלתי במשך השנים על כל מיני לוקים שונים שהיא עשתה, ובאמת בקליפ האחרון שלה היה לה אודם ככה נורא נורא בולט, ושילבתי כל מיני לוקים שהיא עשתה למשהו שמאוד מאוד דמי לובאטו inspired, או ממש בהשראת דמי לובאטו. אם יש עוד לוקים בהשראת סלב שהייתם רוצים שאני אעשה, אל תשכחו להשאיר לי אותם למטה בתגובות ותגידו לי, וכמובן שאם אהבתם תלחצו לייק. אבל רגע, רק שנייה, לפני שאתם קופצים לתוך המדריך, אני כל כך מתרגשת סוף סוף להגיד לכם את הפרטים לגבי המפגש שלי בצפון. סוף סוף אני יכולה לספר לכם את הפרטים לגבי המפגש שלי. אז המפגש הולך להתקיים ביום שישי, ה-19 בדצמבר, בין השעות 11 עד 1. וזה הולך להתקיים בעצם בסניף של חנות מק. אז אם אתם גרים באזור, לא יודעת, נהריה, אפולה, כל הצפון, תבואו לראות אותי בסניף הקריון ב-19 בדצמבר, וזה יוצא חנוכה, אז זה יום שישי, אבל למי שככה צעירה אין לימודים, למי שקצת יותר מבוגרת, אז אני מקווה שאתם לא עובדות ביום שישי. לבוגרות יותר, אל תחשבו שכל מי שמגיע למפגשים שלי זה רק ילדות ונערות, באמת, בכל המפגשים שלי הגיעו מכל הגילאים, אז אל תרגישו פדיחות, תבואו לפגוש אותי, אני מתה לפגוש כמה שיותר מכם, ואני לא יודעת מתי יהיה לי עוד הזדמנות לעשות את זה בצפון. אז עד שאני מגיעה, חנוכה, בטח יקר, תבואו עם הגפיים, טוב, לפחות אני מקווה שיקר, אבל תבואו, וכמובן שאם פספסתם משהו, אני אשאיר את הפרטים למטה בקופסת המידע, ואני אדכן כמובן שבפייסבוק ובאינסטגרם לגבי כל הפרטים. אז כן, תשריינו, תשמרו, תרשמו את זה ביומנים שלכם, 19 בדצמבר בין השעות 11 עד 1 בחנות מק בקניון קריון. ייי! אז עכשיו אפשר לעבור הלאה לאיפור בהשראת דמי לובאטו. אז אם אתם רוצים לראות איך עשיתי, פשוט תמשיכו לצפות. אז כמובן שאני מתחילה עם פריימר על כל האף-אף, כדי לוודא שהצלליות יהיו גם עמידות. והיום אני טיפה יותר עצלנית, אז אני פשוט מדביקה שתי חתיכות של סלוטייפ בזוויות החיצוניות של העין, וככה זה יהיה יפה, חד וסימטרי. ואז אני לוקחת את הברונזר שלי, אני משתמשת בנארס לגונה, אבל כמובן שכל המוצרים יהיו רשומים בבלוג שלי, כמו תמיד, עם קישורים והכל. אני לוקחת את הברונזר כי זה גוון מאוד חם, ולדמי תמיד יש גוון ממש חם בשקע למעבר וטשטוש. ולצלליות היום אני משתמשת בפלטת צלליות של ג'ייד, ואחר כך בהמשך תראו עוד צללית בודדת של ג'ייד. ואם אתם רוצים לזכות בפלטה ובצללית הבודדת, אפשר בעצם לזכות בהם, תסתכלו בקופסת המידע למטה ויהיה רשום בדיוק איך אתם יכולים להשתתף בשביל לקבל את הצלליות, כדי שאתם תוכלו גם לעשות את הלוק הזה בבית. אז שמתי בעצם עם האצבע את הגוון הכסוף על כל האפף, לקחתי את הגוון הבהיר ושמתי בזוויות הפנימיות של העיניים, ואני לוקחת עכשיו את הגוון הכהה יותר, ובעצם מחדדת את זה לתוך הווי החיצוני. הווי החיצוני, אפשר לראות, זה פשוט בחלק החיצוני של האפף, ואז אני מטשטש את זה פנימה לתוך השקע, וזה מה שקוראים לזה הווי החיצוני. כאילו מחברים את זה גם לריסים, לא נראה לי שאני מסבירה את זה כל כך טוב, אבל בטוח אתם יכולים לראות. ואז כמובן הסוד לכל מראה מושלם, לקחת מברשת נקייה ולטשטש. עכשיו אני מוכנה לאייליינר, בעצם מייצרת לעצמי אייליינר רגיל עם אייליינר טוש לדמי, תמיד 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 יש אייליינר. ברגע שסיימתם עם האייליינר, פשוט צריך לקלף את הסלוטייפ, וואלה, זה נראה מושלם. התחלתי היום עם צלליות בגלל שהן כהות, ופחדתי שהן ייפלו או ילחלחו את הפנים שלי, אז עכשיו אני בעצם עוברת על הפנים, שמתי קרם לחוט, ועכשיו אני שמה את המייקאפ שלי.
בגלל שאמרתי בהתחלה, כמו שאמרתי, שדמי מאוד מאוד אוהבת איפור, היא לא מפחדת מזה, אז היא הרבה פעמים שמה גם מייקאפ פודרה מעל המייקאפ הנוזלי, שזה נותן עוד יותר כיסוי, אז זה מה שאני עושה היום. זה כבד, זה כיסוי, אבל זה מצטלם מהמם, והיא מאוד אוהבת את הפלולס הזה, כאילו שממש לא רואים שום דבר מהאור שלה ממתחת. אפשר לראות שפשוט מילאתי גבות כמו שהיא עושה, ואז לקחתי את הברונזר וטשטשתי בקו התחתון, והנה הצללית השחורה שאמרתי מג'ייד, שגם אתם יכולות לקבל אותה, ואני בעצם שמה את זה גם על קו הריסים התחתון. אני לא מתביישת כאן עם מסקרה, ואני משתמשת במסקרה מהבא, וכן, כמובן, ריסים כמו שהיא אוהבת, השתמשתי בדמי וויספיז. אם אתם רוצים לראות סרטון שלם על ריסים, אני אשאיר קישור לזה למטה, לא לשכוח לבדוק. אני עכשיו משתמשת בברונזר כדי לעשות הצללות די חדות, אבל מטושטשות היטב, כמו שהיא אוהבת, והיא תמיד עם איזשהו שפתון בולט. אז מה שאני עושה, אני לוקחת את העיפרון האדום, אבל אני מטשטשת את זה עם מברשת לתוך השפתיים, ואז אני שמה את האודם המאמם מעל. אני מוסיפה גם טיפה סומק פודרד, אבל היא לא כל כך חזקה עם הסמקים, אז רק ככה, מעט. וזה בעצם הלוק. אז אני מקווה מאוד שאהבתם. כמובן, לא לשכוח לעשות לייק, להירשם לערוץ ולהצטרף אליי בפייסבוק, אינסטגרם ובטוויטר, ונתראה בסרטון הבא. ביי!